רמה 3, שיעור של רולים. אינסייד רול לסובב החוצה. אינסייד רול והחוצה. אותו דבר אפשר לעשות עם היפ קאץ'. אינסייד רול והחוצה להיפ קאץ'. ולהוציא 5, 6, אנקר סטאפ. אפשר לעשות אותו דבר בווריאציה עם אקסטנשן כלשהו. למשל 1, 2, 3, and 4. היפ קאץ'. אפשר להתנדנד 1, 2, 3, 4, אפשר סיבובים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, כמה שבא לכם עד שהבחורה מסיימת. ולקינוח משהו חמוד, ימין לימין, אאוטסייד רול מאחורי הגב. איך זה נראה? מתחיל לאאוטסייד בצד שני, ימין לימין,